לאיתי יש חיוך כזה מעצבן, מסתלבט על כולם וזה עוד לפני הבן. מתנדנד מצד לצד במסדרון, עושה פוזה של כוכב אך לליצן המועדון. איתי מה נעשה איתך? אתה ילד חביב, זה כתב ההגנה שלך, אבל יש בעיה אחי, אפשר להתעלם שאתה אוהד מכבי תל אביב, זה כבר מוגזם. מגיע להפסקה עם צעיף צהוב זוהר, צועק על כל העולם כאילו יש לו את התור, עושה סיבוב, נותן כיפים לכולם, אבל בפנים אנחנו יודעים יש פה קצת נזק מושלם.